قامت اسنتر لمعنا تيجي ايه تنو قعدت لجدولات اسمي يגאל انا تلميذ ببر اילן سنه بيت مشبطين ها هوريم نولدوا بارض نو متيمان ازي يوفي אתה רואה את השחיפט הזה? זה היה איתי בצבא. נראה לך תמים, אה? אני כמו ציין נזר. סמן מטרות וכובש את הנחת אחת. לא משנה. מעניין מה המטרה הבאה שלך. הטיפול שלך לוקח את התורה לדרך של קנאות ואכזריות. יגאל, גאולה, שלמה. יהודי, אחי, יהודי, אל תדאג.